ונגיד ערב טוב. ערב טוב תודה לכל מי ערב שהצטרפה, טוב. מצטרפת אליי היום. התחלתי גם להקליט. אז היום הנושא שלנו הוא מודל לפתרון בעיות, ואני אתן גם חלקים, ממש מעט חלקים תיאורטיים, וקצת דוגמאות שהכנתי. אני רוצה לשתף אתכן. רגע, נתחיל ככה, מה שנקרא, נתחיל מההתחלה, ואם המצגת תעבור, ובכן לא. אז נעשה את זה, כן, יופי. עכשיו, מה קורה? והעיקר שהתחלתי, הנה עכשיו, שהתחלתי להקליט. אה, אני מקווה שעכשיו המצגת גם תעבור. יופי. אז אני רוצה להגיד ממש בשניים שלושה משפטים לספר עליי. לי קוראים מיקי עופר ירום. אה, אני מטפלת באמצעות אומנויות כבר כמעט 25 שנים. עבדתי הרבה שנים בחינוך המיוחד, בבית ספר לחינוך מיוחד לתלמידים עם בעיות התנהגות קשות, בית ספר ברושים ברמת אביב ג'. לפני 12 שנים סיימתי את הדוקטורט שלי באוניברסיטת בר אילן, במחלקה לחינוך. הדוקטורט שלי עסק בטיפול קבוצתי באומנויות במערכת החינוך, כשהכיתה היא הקבוצה שנמצאת בטיפול, מחנכת וסייעת הכיתה נמצאות בתוך התהליך הטיפולי. מאוחר יותר, בעקבות עבודת הדוקטורט שלי, הייתי חלק מקבוצה שכתבה את המודל שנקרא כיתה כקבוצה, שעובדים איתו היום במערכת החינוך. לפני 16 שנים פתחתי קליניקה פרטית, אני עובדת בגבעת שמואל, ולאורך השנים באמת, עם סיום הדוקטורט, המשכתי לעבוד בבית ספר ברושים, אבל לא כמחנכת ומטפלת, אלא רק כמטפלת באמצעות אומנויות, והתחלתי ללמד בסמינר הקיבוצים. לימדתי במחלקה לחינוך מיוחד 12 שנים, וגם לאורך השנים עזבתי את העבודה בברושים כמטפלת, הדרכתי מטפלות באומנויות במתיה חולון, ובחמש שנים האחרונות אני מדריכה מטפלות באומנויות בחינוך המיוחד בעיריית בני ברק. בעצם הסדרה הזאת מלווה ומפרטת את המודל שאני קוראת לו המודל שלי, ואני קוראת לו מפתחות לשיח רגשי מיטבי, בונה חוסן. חשוב לי להגיד שהמודל הזה הוא לא מודל שלי. מה ששלי פה זה סדר הדברים. ובשקף הזה בעצם אנחנו יכולות לראות מצד ימין בכיוון השעון את שלבי המודל, כשיש פה את הקרדיט כמובן, כן? להוגים של הרעיונות. מה שאני עשיתי, לקחתי רעיונות שהם שנים כבר, עשרות שנים, לכיוון אפילו של יותר, ופשוט אני סידרתי את זה בסדר מסוים, שלאורך השנים אני עובדת עם הסדר הזה, ואני רואה מה שנקרא ברכה בעמלי. אני רואה שכשבגדול הולכים בשיח הרגשי לפי הסדר הזה, קורים דברים טובים, ואנחנו מצליחים להגיע ולהיות קרובי חוויה למטופלים שלנו, שזה בעצם המטרה שלנו במפגשים טיפוליים. וכשאנחנו קרובי חוויה אליהם, קורים דברים טובים בסך הכל. הרבה פעמים זה גם הדברים שאליהם אנחנו, או לא אנחנו, המטופלים שלנו שואפים להגיע אליהם, ואנחנו רוצים לעזור להם להיות במקום שהם שואפים להיות. אז אני רגע אומרת ככה את שלבי המודל, ולאחר מכן אנחנו נמצאים היום בעצם המפגש החמישי, כי בראשון דיברתי על כל השלבים, ואחר כך עברנו שלב שלב, והיום אנחנו נמצאים בשלב הרביעי, שהוא מודל לפתרון בעיות. טוב, אז בבוקר. הנה, בבקשה. מה? רגע, טוב, אז השלבים בצורה מסודרת: מנטליזציה, אמפתיה, הכוונה לשינוי. אני מיד עוד אסגור משהו קטן מהכוונה לשינוי מהמפגש הקודם, והיום המפגש שלנו, מפגש של שעה, יוקדש
למודל לפתרון בעיות. אז בעצם במפגש הקודם דיברתי על הכוונה לשינוי. השלב השלישי במודל מבוסס על ה-DBT, על ה-Dialectical Behavior Treatment, והוא בעצם מביא לנו את השילוב בין הקבלה, ומרשל אינהן מדברת על קבלה רדיקלית, לבין ההכוונה לשינוי. המקום הזה שבו אנחנו יכולים להחזיק גם וגם שני חלקים, ובעצם הם עוזרים לנו להגיע לחוויית חיים טובה יותר, שכמו שאמרתי, זו מטרת העל שלנו. מה שאני רציתי לשתף אתכם זה בסרטון חמוד, שהיום יש לי, הנה, אני מוצאת לעצמי צידוקים להיות באינסטגרם, אז הוא סרטון מהאינסטגרם, ממש ממש חמוד, זה הבחור הזה שהכנסתי אותו פה לתמונה, ותכף נראה, הנה הוא, ונעשה לו שיתוף עם הסאונד, והנה, תכף נשמע אותו. כן. רגע, לא לדאוג, זה עוד לא, בהתחלה, זה עוד רגע. בא לפה כל יום. תיקחו את הכלי שאתם מקבלים, ותעשו את מה שאתם יכולים, איתו תנסו ליהנות ממנו כמה שאפשר. ליהנות מכלי הנגינה, סייעות. אורית, מה זה? מה שיוצא... עכשיו זה מתחיל. לא נכון, לא נכון, לא נכון. מה קורה אם אני רוצה נורא מרקס, ויצא לי קסטנייטה? יכול להיות שאני אקבל משהו שאני לא מרוצה ממנו, וזה בסדר, כי לא תמיד בחיים אנחנו מקבלים את מה שאנחנו רוצים. מותר להיות גם מבואס ממה שקיבלתי. אבל אם אני אשב ככה, ככה כל השיעור, נראה שיעור. מה יצא? אני סתם אהיה עצוב, נכון? וחבל, עד שאני מגיע, אני לא בא לפה כל יום. תיקחו את הכלי שאתם מקבלים, ותעשו את מה שאתם יכולים, איתו תנסו ליהנות ממנו כמה שאפשר. ליהנות מכלי הנגינה, סייעות. אורית, מה זה? אוקיי. אז החמודי הזה, אני לא יודעת אם הוא התכוון או לא, אבל אני חושבת שהוא הביא לנו בצורה ככה חביבה את החוויה הזאת של להחזיק את הדיאלקטיקה, להחזיק את הגם וגם, וזה שונה ממה שאמרו לנו בגן, כן? אמא שלי הייתה גננת אגדית מדהימה, שאמרה מה שיוצא אני מרוצה, גדלתי על זה, והיום בתהליך שלי אני יודעת להגיד, כמו שהוא אמר, מה שיוצא אני לא תמיד מרוצה, יחד עם זאת, זה מה שיצא, ובוא נראה מה כן, איך אפשר כן ליהנות ממה שיצא. אז זה לסיכום ולחיבור מהמודל הדיאלקטי והכוונה לשינוי, שדיברנו עליה בפעם הבאה. עכשיו בוא נראה אם יעבור. ששוב. כן, יופי, נהדר. אז מודל לפתרון בעיות. בואו נתחיל רגע בכמה חלקים תיאורטיים. אני לקחתי את הדברים מאיזשהו מסמך של אבני ראשה, זה מכון מחקר בתחום החינוך. רק לוודא שאנחנו נקבל את המצגת, סליחה להפרעה. כן, אני אעביר את המצגת בקבוצת וואטסאפ. מעולה, ככה אני... בסדר גמור. אז מודל לפתרון בעיות, בואו נראה קודם כל, הנושא הזה של פתרון בעיות הוא תהליך מנטלי, תהליך שאנחנו עושים בעזרת החשיבה שלנו, שהמטרה שלו להתגבר על מכשולים העומדים בפני השגת מטרה מסוימת. אנחנו רוצים משהו ואנחנו צריכים להגיע אליו, ובדרך כלל יש מכשולים. אם לא היה מכשול, אז זאת לא הייתה בעיה בעצם. אוקיי. היכולת לפתור את הבעיות מתאפשרת הודות לאינטראקציה מורכבת בין תהליכי חשיבה מצד אחד לבין המודעות אליהם. אוקיי? יש לי איזשהו מכשול בדרך, אז אם אני פותרת אותו אוטומטית, נגיד, ימים קרים, אין הרבה שמש, אני רוצה להתקלח, אין מים חמים. זה מכשול, אין לי מים חמים, אני לא יכולה להתקלח. אז אני פותרת את זה, כדי להשיג את המטרה שלי, אני מדליקה את הדוד. אוקיי. אבל אם הדוד, אני מדליקה אותו והוא לא עובד, אז אני צריכה, הנה הבעיה פה מתגברת, ואני צריכה לעשות איזושהי חשיבה. מה יעזור לי לפתור את הבעיה הזאת?
אז אולי אני אלך לבדוק אם משהו קפץ בארון חשמל. אולי אני אבדוק אם יש בכלל חשמל בבית, אם אני רואה שלא קפץ כלום. אם זה בבית שלי, אני אשאל גם את השכנים. אוקיי, אני מתחילה לעשות איזושהי חשיבה על מה האפשרויות שיש לי כדי להסיר את המכשול הזה, כדי להגיע אל המטרה שלי. למה זו דוגמה שיצאה לי? אין לי שמץ של מושג. אבל זה מה שהיה לי כשהכנתי את המצגת. אז, ואחד זה התהליכי חשיבה האלו, והשני זה המודעות אליהם. כי אני אומרת, רגע, זה חשמל, זה גם קצת עלול להיות מסוכן, צריכה לראות שאני עם נעליים, שאני לא עוסקת באיזה משהו רטוב, אני צריכה לראות שאני באמת מבינה בזה, כי לא בטוח שאני יודעת לטפל בזה, אני צריכה לראות אם אני צריכה לבדוק עם השכן, אם גם שם יש, אם יש לו חשמל או לא, אז אם אני מתביישת או לא מתביישת, אם אני מכירה את השכנים, אם נעים לי לגשת אליהם, או אני בכסח איתם, אז אני לא רוצה לדבר איתם בכלל, נגיד, כן, סתם, או כל מיני כאלו. אם יש לי חשמלאי שאני יכולה לפנות אליו, אם אני צריכה לבקש בקבוצת וואטסאפ, שאם מישהו ישלח לי טלפון של חשמלאי, אוקיי, יש פה גם את החשיבה וגם את המודעות למה אני יכולה ומה אני לא יכולה לעשות. אני ממהרת, אני צריכה לצאת מהבית, אין לי זמן עכשיו לטפל בנושא הזה, אז מה אני יכולה לעשות? אוקיי, זה חשיבה וחשיבה על החשיבה, מטה-קוגניציה, מודעות גם אל התהליכים האלו. אוקיי, היכולת הזאת של החשיבה, והחשיבה על החשיבה, היא בדרך כלל מתקשרת לתפקודים הניהוליים שלנו, בני האדם. ומה המשמעות של תפקודים ניהוליים במילים פשוטות? זה מיומנויות שהן אחראיות ומסייעות לנו לשליטה ולביסות עצמי. פשוט וקל. אבל כשאנחנו אומרים את הדבר הזה, אז זה ברור, אני חושבת, או אני אגיד, שאם אנחנו נמצאים במצבים של מתח, לחץ, כאב פיזי, נפשי וכולי וכולי, יהיה לנו יותר קשה להשתמש ביכולות האלו, בתפקודים האלו, הם ייפגעו, ואז יהיה לנו יותר קשה לפתור בעיות. כי אנחנו לא נהיה בשליטה ובביסות, כי אנחנו במתח, בלחץ, בעומס, בפחד, בעצב וכולי. ועוד דבר שקופץ, אם מישהי באה לה לפתוח מיקרופון ולהגיד, כשאומרים תפקודים ניהוליים, מיומנויות של שליטה וביסות, מי יהיו אלו שיהיה להם הכי קשה להתנהל באופן שיסייע להם למצוא פתרונות לבעיות. הפרעות קשב. נכון. מי שמתקשה, מי שיש לו איזה משהו של לקות, שהיא, אחד מהמאפיינים שלה, זה קושי בתפקודים הניהוליים, וזה התלמידים, הילדים עם הפרעות הקשב. וגם כל הנושא של הוויסות החושי והוויסות הרגשי, הם התקשו. מכיוון שזה כך, יש באמת את האפשרות ללמוד את התהליך הזה. ללמוד לתרגל עוד ועוד, כדי שגם אם יש לנו איזשהו קושי בתפקודים ניהוליים, אם זה בגלל הפרעת קשב, משהו נוירולוגי, קושי בוויסות חושי, ואם זה בגלל מצב רגשי נפשי ספציפי, יהיה לנו מודל, יהיה לנו איזושהי מעטפת שתוכל לעזור לנו ולסייע לנו. הלוואי. אוקיי, עוד איזושהי הגדרה, כן, מה זו בעיה? בעיה זה כל אי התאמה בין המצב הנוכחי, אפשר להגיד מה שיש לנו, לבין המצב שאנחנו רוצים שיהיה, המצב הרצוי. והפתרון, כשיש איזשהו שינוי בין המצב הנוכחי, ונהיה המצב הרצוי. איזה יופי, כל כך פשוט, נכון? יש לנו משהו, אנחנו לא מרוצים ממנו, אנחנו רוצים שיהיה משהו אחר. פתרון כשזה קורה. אממה, לפני אממה. אז בואו תראו כמה דברים נחמדים. גדר כבשה ואיש עם בעיה הוא ספר חמוד מאוד על ילד אחד או איש אחד שהוא שכב במיטה והוא לא הצליח להירדם.
אז הוא חשב לעצמו, מה אני אעשה, מה אני אעשה, אני אחשוב על כבשים, ופתאום הייתה גדר, והכבשים היו צריכות לעבור מעל הגדר, והוא היה צריך לספור אותם כדי להירדם. וכל כבשה עוברת בדרך אחרת, בסוף הוא חשב על זה מלא מלא מלא, אני מקווה שבסוף הוא נרדם. ממליצה ספר מאוד מאוד חמוד, גם על פתרון בעיות, על זה שיש הרבה מאוד אפשרויות לפתור, כל בעיה יש לה הרבה מאוד אפשרויות לפתור אותה. זה לא בעיה, זה לא פתרון אחד. בפעמים גם כשאנחנו חושבים שיש רק פתרון, יש כאלו שחושבים שאין בכלל פתרון. ויש כאלו שכבר אומרים, אוקיי, יש פתרון, אבל זה לא פתרון בשבילי, אז בעצם אין פתרון. אני רוצה, מה שצילמתי פה גם, עשיתי מעין צילומי מסך, ואני אראה לכם עוד סרטון חמוד מהאינסטגרם, רק נראה שאני מוצאת אותו. יופי. הנה הוא, שוב יתחיל לו בזמן, אולי נחכה רגע, אני אעצור אותו, שיהיה עלק, אני מקצועית. לא, הנה. אוקיי. בואו נעשה שיתוף מסך. כן, אבל זה לא זז. או. רגע. What's that? Brother. Baby, do you know what that's worth? Brother. Heaven is a place on earth. אוקיי. זה חמוד. נכון? גם יש לנו יותר קצר מגדר כבשה ואיש עם בעיה. יש לנו בעיה, יש לנו איזשהו מחסום, וכל אחד מוצא את הדרך שלו לעבור. זה היה חיל הים, הנייבי, ובסוף האייר פורס, כן, מהשמיים, מהאוויר הם עוברים, אז כל אחד יש לו את הדרך שלו. אממה, כן? מה הבעיה? אם זה ככה, אז זה נהדר. לא, אין רק פתרון אחד, יש הרבה פתרונות, אחד עובר מלמעלה, אחד מלמטה, אחד עושה גלגול, אחד מסביב, ובכל זאת, זה לא תמיד עובד. מה קורה כשאני לא מרוצה ממה שקורה, ואני לא מצליח לקבל את מה שהייתי רוצה שיקרה? אני מנסה, אני משתדל, אוקיי, אני מנסה מלמעלה, מלמטה, מהצדדים, במטאפורה של הזה, ועדיין אני לא מגיע למה שרציתי, אוקיי? אני לא טוב לי, זה לא, או שאני לא אומר, זה לא טוב לי, אומרים, אתה צריך לעבור עכשיו את הגדר הזאת. אתה יכול מלמעלה, אתה יכול מלמטה, אתה יכול מהצד, אתה יכול באמצע, אתה יכול בקפיצה, לא. ניסיתי בקפיצה, לא נוח לי, בגלגול, אני לא יכול לעבור מסביב, כי יש בוץ, אני לא יכול להישאר לפני הגדר, כי אני צריך לעבור אותה, אני לא יכול לעבור אותה, כי אני לא צריך להישאר. בקיצור, יכול להיות שנביא המון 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 פתרונות, אוקיי? לא אחד, לא שניים, 3, 10, עם המון רצון טוב, ועדיין זה לא יתפוס. לי יצא כמה וכמה פעמים לשבת בישיבות צוות עם מורות שהעלו תיאור מקרה, והצוות כולו מתגייס לעזור, ואומר, אולי תצאי עם התלמיד הזה לשעה פרטנית. לא, את יודעת כמה פעמים אני יצאתי איתו לשעה פרטנית? אין על מה לדבר. אולי תעשי מחברת קשר עם ההורים. נראה לך שלא עשיתי מחברת קשר עם ההורים? הם לא עונים לי בכלל המחברת קשר הזאת, הם לא מסתכלים. אולי תשאי אותו, וזה מה שיעזור לה, וכולי וכולי וכולי. יש המון פתרונות, וכולם נוסו, מוצו, לא טובים, לא עוזרים. אז מה יש לעשות? ומה לי יש להוסיף פה? בואו נראה. מה שאני אומרת זה שבמצבים שאי אפשר לשנות, אני אומרת את זה על בסיס אנשים אחרים, כן? זה לא רק שלי, אבל במצבים שאי אפשר לשנות, או שאי אפשר לקבל מכל הפתרונות, העולם מלא, כמו חנות של צעצועים, מלא בהפתעות, אבל שאי אפשר לקבל את
את הפתרון שמציעים לנו, או פתרונות, במצבים שאנחנו מרגישים שאי אפשר לשנות, מה שלא יעזור, כן, התלמיד הזה שנתתי דוגמה, לא יעזור כלום. אז אולי נתלה אותו על עץ גבוה, לא, גם זה לא פתרון, אנחנו יודעים שזה לא פתרון, אוקיי? אז מה אפשר לעשות? אהבתי את המשפט הזה, חשוב יותר ללמוד כיצד ניתן לפתור בעיה, מאשר לפתור את הבעיה. אוקיי? זה קצת דומה אם אתה רוצה ללמד ילד, אז תיתן לו חכה, אל תיתן לו דג, תיתן לו חכה לדוג דגים. אז בעצם היום מה שאני הולכת לתת פה, זה איזשהו מודל, ואני אתן קרדיטים למי שמגיע, מודל שאני מאוד אוהבת לחשוב דרכו, כשאנחנו מגיעים לשלב הרביעי, אני קוראת לזה לפעמים התחנה, תחנת אוטובוס, תחנת רכבת, בתחנה הרביעית. אני אומרת את זה בגלל שאם נתחיל, גם לפי המודל הזה, יש בו חלקים שחוזרים על מנטליזציה, אמפתיה, הכוונה לשינוי. אבל אם נתחיל רק מלנסות לפתור את הבעיה, לא נתקדם לדעתי. יחד עם זאת, אם נתחיל במנטליזציה, אמפתיה, הכוונה לשינוי, ואז כשנגיד, כך וכך היה, אני יכולה מאוד להבין את זה. אני מאוד יכולה להבין אותך. יחד עם זה, כך וכך אי אפשר לעשות, כמו אותו תלמיד, שנתלות אותו על עץ אי אפשר, וגם שהוא ימשיך להרביץ, או להציק, או להעתיק במבחנים, או להיכשל במבחנים, גם זה אי אפשר, אז ננסה לחשוב באמצעות מודל לפתרון בעיות, והתרגול שלו הוא כבר חלק גדול מהפתרון, והוא חלק גדול מהחוסן, כי שוב אני חוזרת לנושא הזה של ויסות עצמי, כשאני מרגישה שאין לי פתרונות. אני נכנסת למצב של חוסר אונים, אני נכנסת ללחץ, למתח, לדאגה מאוד גדולה, לפעמים היא מתבטאת בכעס, או בבכי, בעצב, בדיכאון, ואז שוב, הכל חרב. אנחנו בבעיה מאוד גדולה שאי אפשר למצוא לה פתרון, אי אפשר לצאת ממנה ואי אפשר למצוא לה פתרון. אבל אם אני לומדת ויודעת ומפנימה לתוכי, שאני למדתי שיש דרך ללמוד למצוא את הפתרון, לא רק לפתור, אני יכולה להרגיע את עצמי ולהגיד, זה יהיה טוב, זה בסוף יהיה טוב, גם אין ברירה אחרת, זה יהיה טוב, זה ייקח זמן, כי למידה ולנסות לפתור, זה לוקח זמן, זה לא עכשיו. אז בואו נראה. שלב ראשון, ונראה אם מישהי גם תרצה לפתוח מיקרופון ולהגיד, בעצם יש לו, במודל שלי יש לו שם אחר, אבל בעצם מה? בואו נתאר את הבעיה. נגיד מה הייתה הבעיה. בצורה מפורטת, הכוונה היא גם לחלקים טכניים, מתי זה היה, מה היה לי לפני, עם מי זה הייתה הסיטואציה, מה אמרו לי, באיזה אופן אמרו לי, ואז כמובן נכנס לזה מה הרגשתי, כן? נעלבתי, נלחצתי, הרגשתי שמאשימים אותי, כן הרגשתי אשמה, הרגשתי שמאשימים אותי, אבל לא, הרגשתי שאני לא אשמה, שלא נותנים לי לדבר, אוקיי? אז תיאור מפורט של הבעיה, הכוונה גם באמת של פרטים, להבין את הסיטואציה עד הסוף. לפעמים באים אלינו גם הילדים הפרטיים וגם מטופלים, והם אומרים, הוא הרביץ לי, או באה המורה ואומרת, היא הרביצה, הוא הרביץ. ואנחנו שואלים מה קרה, ואז מהר אנחנו, לא עשיתי כלום, ואנחנו מיד מהר אומרים, ואסור, ולמה עשית את זה, וכו' וכו'. ואם אנחנו ננסה להבין איפה זה בדיוק היה, זה היה בהפסקה הראשונה או השנייה, זה היה לפני הפסקת 10, שאולי היית רעבה, זה היה לפני שהיית צריך ללכת הביתה, אולי כבר היית מאוד עייף מכל היום. אני לא אומרת שבגלל זה מותר להרביץ או לנשוך, כן? אבל אני אוכל להבין שהיית רעב, אני אוכל להבין שכבר רצית ללכת הביתה, ידעת שאת הולכת הביתה ואמא חוזרת מחול, וכבר היית מאוד נרגשת. אוקיי, אם אני אבין את הסיטואציה, גם של הפרטים הטכניים, יוכל לעזור לי להבין גם את החוויה הרגשית. אחרי שהבנתי את כל הסיטואציה על כל המרכיבים שלה,
אני יכולה גם להכיר ברגשות האלו, במילים של המודל שלי, או במילים של קוהוט, אמפתיה. בעצם אני יכולה להגיד, אני יכולה להבין שהיית רעבה, והיית כל כך עצבנית, ולא יכולת להתאפק, וחטפת את העוגה של היום הולדת. ולקחת, רצית 2 עוגות, ואמרת שלא קיבלת אף עוגה, כי היית נורא נורא רעבה. אוקיי? סתם דוגמה. אז אני יכולה להכיר ברגשות הנלווים, בעצם להיות אמפתית. ואז אנחנו עוברים להציב את הגבול, נכון? יחד עם זה, המודל הדיאלקטי, הכוונה לשינוי. אני מאוד מאוד מבינה שכבר היית עייף מכל היום, היו הרבה מאוד שיעורים, וכבר נורא רצית ללכת הביתה, וידעת כשאתה בא הביתה, אבא חוזר מחול, והוא הבטיח לך שהוא יקנה לך את הלגו הגדול שאתה נורא מחכה לו, וכבר לא היה לך סבלנות, והחלטת לצאת מהשיעור ולא להקשיב למורה שעוד אמרה שאף אחד לא יוצא החוצה, נגיד, כן? אני שמה את הגבול ואני אומרת, יחד עם זה, אי אפשר לעשות את זה. אי אפשר לצאת לפני הצלצול, אי אפשר לצאת לפני שהמורה מאשרת. עד כאן כל מה שאמרנו עד היום. עכשיו מגיע שלב 4. ועוד רגע לפני שאני אומרת מהשלב 4, אני רוצה להדגיש עוד פעם, ששלב 1, 2 ו3 הם אלו שמאפשרים לריבוי הפתרונות, 1 להגיע, ו2 גם שאני כן אוכל למצוא, מתוך כל הפתרונות שאני מעלה בעצמי, או שמעלים בפניי, אני כן בסוף אוכל למצוא פתרון אחד שיתאים לי. אני חושבת שזה בזכות 1, 2, 3. בלי שנעשה את זה, אני חוזרת לאותה מורה בחדר מורים, שאני יודעת, למרות שעברו אולי 17 שנה מאותו אירוע, אני זוכרת אותו, זה היה בשעות הערב, אני יודעת מי בדיוק הייתה המורה ומי ישב איתה, והיום בדיעבד אני יודעת שהיא הרגישה שבעצם אומרים לה, את לא מספיק טובה. כי אם היית יותר טובה, היית מגיעה אל התלמיד הזה, והיית מתחברת אליו, והוא היה מתחבר אלייך, והיית מסתדרת איתו, והוא היה מצליח. ולכן כל פתרון שניתן לה, היא אמרה, נראה לך שלא עשיתי? כי היא טובה, היא מורה מאוד טובה, והיא יודעת את הדברים בעצמה. אם הייתי אז, מיקי שלפני 17 שנה, והייתי יודעת את זה, אז יכול להיות שהייתי מנסה להבין איתה את הסיטואציה, ואז הייתי מכירה באתגר הזה של בית ספר לתלמידים עם בעיות התנהגות קשות. זה באמת מאוד קשה. כל דבר שלא נציע, כל רעיון מדהים ככל שיהיה, עדיין הוא לא יעשה קסמים, וזה יהיה מאוד קשה לראות את התוצאות שלו. אוקיי? אז אם הייתי יכולה לעשות אמפתיה, ורק אחר כך להגיד, יחד עם זה, תקשיבי, את ניסית הכל, ובאמת, ואולי הכרה גם את מורה נהדרת, כי הייתי מבינה את זה בפירוט הבעיה, במנטליזציה. יחד עם זה, אנחנו רוצים כן לחשוב על עוד דברים ביחד, אז בואי נראה מה כן אפשר לעשות, ועכשיו אנחנו מגיעים למגוון אפשרויות, לפתרון, אבל תראו עוד משהו, תראינה לפי דעתי כולם. אנחנו לא רק מדברות על הפתרונות, ומיד יהיה לזה מודל מסודר, תבנית ממש, אני יודע לרחלי, אנחנו גם נדבר על מה תהיה המשמעות של כל פתרון. איזה השלכה יהיה לה לכל פתרון? מה יהיו היתרונות ומה יהיו החסרונות של כל פתרון? ואחרי שנעשה את זה, מגיע פה גם השלב החמישי שאותו שמתי בגדול, אז מי שאנחנו מדברים איתו, המורה שאני מלווה אותה, המטופל או המטופלת שלי, גם הילדים הפרטיים שלי, אז אני אגיד, מכאן תבחרי את, תבחר אתה מה הפתרון שאתה רוצה לעשות. מה שאתה תבחר זה כבר יהיה סוגסטיה, כן? שתילת מחשבות חיוביות. מה שאתה תבחר, אני סומכת עליך שזה יהיה הבחירה הטובה, זה כל זאת ועוד בחודש הבא. אבל פה אני אומרת, המקום הזה שהאדם בוחר בעצמו את הפתרון,
מתוך מודעות לתוצאות. אספר לכם סיפורון קטן קטון, בואו נראה איך אני עם הזמן. הבן שלי בצבא. הוא עושה יומיות בקריה. עכשיו הוא, מאוד חשוב לו הנראות שלו, אני מניחה כמו לכל בן 19, אבל הוא גם שחקן כדורסל, ואולי זה לא קשור, אני סתם מרחמת עליו באמת. לא חומלת ולא אמפתית, כנראה מרחמת וזה לא מסייע לו, אבל הוא לא רוצה להסתפר לפי התנאים של הצבא. הוא לא רוצה לעשות גלח, זה לא יפה בעיניו, הוא חושב שיש לו אף מאוד ארוך, הוא קיבל את האף שלי. הוא לא רוצה להסתפר. אוקיי, הוא יוצא בבוקר ברכבת לקריה, תופסת אותו, קצינה ממשטרה צבאית, נותנת לו דוח אבל אזהרה. אוקיי, חוזר הביתה, מספר לה גם המפקד שלו, וזה המפקד אומר, בסדר, אזהרה, בינתיים יופי. אנחנו אומרים לו, טוב, נו, איתי, אולי תסתפר? לא, הוא לא רוצה, זה לא יפה לו, הוא לא רוצה להסתפר, אז מה יהיה? יהיה בסדר, יהיה בסדר. עובר שבוע, הוא מצליח איכשהו להתחמק. תופסים אותו, שני מ"צ, הוא אמר, הם לא היו קצינים, הם היו חמודים, הוא גם חתיך למרות מה שהוא חושב על האף שלו, איכשהו הם שחררו אותו. אבל הוא חוזר והוא כבר מבין שמה שנקרא טבעת החנק כבר מתהדקת לו על הצוואר. אז הוא אומר, נכון, הפתרון הראשון היה פשוט לא להסתפר, ללכת ככה. התוצאה של זה, מ"צ. אז הוא חשב על עוד פתרון. הוא פשוט בעל אזרחי, נכנס לקריה, נכנס לשירותים, מתלבש במדים, נכנס לחדר שבו הוא נמצא כל היום. ואז בסוף היום הוא יוצא עם מדים, נכנס לשירותים, מחליף לאזרחי, וואלק, פתרון. יש לו מחיר. הוא בלחץ, שלא יתפסו אותו פה, שלא יראו אותו שם, שלא זה, המפקד שלו לא יודע שמי שיראה אותו על אזרחי, הוא גם צריך לסחוב, במקום ללכת ככה, עם אוזנייה אחת והחוגר, וזהו, הוא צריך לקחת תיק, עם נעליים, עם גרביים, עם מדים. כרגע זה הפתרון שלו, זו הבחירה האישית שלו. אני אישית חושבת שלהסתפר, זה הרבה יותר פשוט, אבל לא יכולה להתווכח איתו. אוקיי? טוב, הנה מה שתיארתי בשלבים, עכשיו בצורה סכמטית, והקרדיט לרחלי הוד, שהיא מדריכה למיניות בריאה במתיה חולון ובמשרד החינוך, וממנה קיבלתי, אמנם זה היה נראה קצת אחרת, אני סידרתי אותו בעזרת הקנווה. בואו נראה, אנחנו מתחילים מהבעיה, ואני הרבה פעמים עובדת על זה גם עם מטופלים, שזה נוח גם לראות את זה מול העיניים. דבר ראשון, אנחנו מבררים את הסיטואציה. מה הבעיה? אנחנו מבינים אותה על כל המשמעויות שלה. אמרתי, גם הסיטואציה הקונקרטית, טכנית, מה היה לפני, מה קרה בסיטואציה, מה הולך להיות אחרי, מנסים להבין את התמונה הכוללת, וכמובן, מה הרגשות. אז יש פה את 3 קוביות, זה יכול להיות יותר כמובן. מה אני מרגיש ברגע הזה? שוב, אם אני רגע לוקחת את הבן שלי, אז הוא מרגיש חתיך עם השיער, שהוא מכוער בלי השיער, הביטחון שלו יורד, הוא מרגיש לא נעים. מצד שני, כרגע נגיד הוא מרגיש בלחץ וכולי. אם אני לוקחת את אותה מורה, שאנחנו יושבים בישיבה והתלמיד שלה עלה לדיון, וכולם ביחד מנסים לעזור לה להתמודד עם ההתנהגות הקשה שלה, אז היא מניחה שהיא מרגישה מותקפת מצד אחד, לא מוצלחת, לא טובה, לא מספיק מקצועית מהצד השני, או לא מהצד אלא בנוסף. אוקיי. אחרי שאנחנו מבינים מה הרגשות, אז באמת אין פה את המקום של האמפתיה, אבל זה ככה build in, או לפחות זה לא בתרשים הספציפי הזה. באמת אפשר להגיד, אפשר להבין אותך, זו חוויה מאוד לא נעימה, כל מה שאת מנסה לעשות, לא מצליח, את עם המון שנות ניסיון, יש לך ידע, יש לך גם רצון אז לעזור וכולי. גם לבן שלי המתוק אמרתי לו, אני מבינה אותך, אתה יותר חשוב לך כרגע, איך שאתה נראה, אני לא מתווכחת איתך. עכשיו, יחד עם זה, המציאות היא כזו, מ"צ הבא שיתפוס אותך, זה כבר יהיה תלונה, או המציאות היא כזו שאת מחנכת, אחראית בכל זאת להגיע אל התלמיד הזה, ולנסות לעשות איתו איזשהו תהליך. בוא נראה איזה פתרונות יש, וכאן עכשיו אפשר באמת לתת את כל הפתרונות שעולים במוחנו.
ואחר כך, אחרי הפתרונות, אנחנו נגיד, בוא נראה מה תהיה התוצאה של הפתרון הזה, אם תבחר בפתרון הזה. בואו נראה מה תהיה התוצאה אם תבחר בפתרון אחר. בנקודה הזאת אני אוהבת לספר על עוד איזו סיטואציה, גם שקרתה לי כבר לפני איזה כמה שנים, אבל היא טובה לי לדוגמה. היה לי אירוע בערב, רציתי שמלה ספציפית שהייתי צריכה לקצר אותה. כמו שהיא הייתה, לא רציתי ללכת איתה. יש לי תופרת באזור המגורים שלי, לידה אין כמעט חנייה. אני מגיעה ומאוד מיהרתי, וכמובן אין חנייה. אז מה הבעיה? שאני גם ממהרת, אני גם רוצה את השמלה הזאת שהתופרת תתקן אותה, וגם אין לי חנייה. מה אני מרגישה? אני מרגישה שאני לא מוותרת על השמלה הזאת, אני מצד שני מאוד לחוצה בזמן, זה דחוף לי שזה יהיה היום, זה מאוד חשוב לי, אם לא, אני ארגיש ככה לא בנוח. אוקיי, מה הפתרונות? אז פתרון אחד זה לנסוע משם, כי אין לי חנייה, אין מה לעשות, אבל מה יהיה המשמעות של זה? שנצטרך למצוא שמלה אחרת. לא בא לי. פתרון נוסף, לעשות עוד סיבוב. מה ההשלכות של זה? אין לי זמן, ואולי גם בסיבוב השני אני לא אמצא חנייה. עוד פתרון, לנסוע ולחנות רחוק וללכת. אבל מה תהיה התוצאה של זה? אין לי זמן, אני יותר מדי זמן ילך לי, ואני לא אספיק את כל מה שאני צריכה ליום הזה. פעם אחת שסיפרתי את זה, אז אמרו לי הפתרון לבוא באוטובוס. אמרתי, וואלה, לא חשבתי על זה, לא מכירה כמעט שימוש בתחבורה ציבורית, סבבה. מה זה? צריך להכיר את התחבורה הציבורית, צריך לדעת איך לנסוע בה, ליד הבית שלי אין לי מושג איפה יש תחנת אוטובוס, סבבה. מה הפתרון שאני מצאתי? תאמינו או לא? לחנות דאבל פארקינג. זה היה אחלה. ראיתי שאני לא מפריעה לתנועה, עליתי לתופרת, מדדנו, היא סימנה, אני יורדת למטה, מה הייתה התוצאה? יכולות לנחש? קנס של 250 שקל. אוקיי. אז האירוע הזה היה אירוע יחסית יקר, כי בנוסף למתנה גם הסמלה, התיקון שלה עלה עוד 250 שקל, אבל אני ידעתי שזאת הייתה בחירה מודעת שלי. יכולתי לנסוע הביתה בלי, יכולתי לחנות רחוק, יכולתי לעשות עוד 3 סיבובים. זה היה בידיים שלי, ואני בחרתי לחנות בדאבל פארקינג, ידעתי שיכול לבוא פקח. ובכל זאת, חשבתי שאולי לא, אבל ידעתי שאולי כן. קיבלתי את 250 שקלים ושילמתי אותם. וקיבלתי גם סיפור יפה. אני חושבת, בעיניי הוא יפה. אוקיי, אז זה המודל של רחלי הוד, שאני מאוד מאוד אוהבת. אני מציגה כאן גם, בעצם זה דומה, כן? שטיח לפתרון בעיות, פיתחו אותו מיכל דוידוביץ' ונעמי וייץ. את מיכל אני לא מכירה, נעמי היא מטפלת בתנועה, והם פיתחו גם מעין, זה מאוד דומה למודל של רחלי, הוא קצת יותר ארוך, יש בו 8 שלבים, רואים פה בבירור את 1 ואת 8, ב1 מה קרה, זה בעצם מה הבעיה, 2 זה מה הרגשתי, מה חשבתי, מה רציתי, ומכאן זה מתקדם באמת לאיזה פתרונות אפשריים, וכאן למעלה יש כל מיני פתרונות שהן מציעות על השטיח, לעשות נשימות, לעשות סיבוב ריצה, לאכול משהו טעים, להתייעץ עם מישהו שאני סומכת עליו, לצייר, מה עוד הם כתבו שם? יש שם כל מיני רעיונות שהם בעצם רעיונות של ויסות והרגעה עצמית. כשבשלבים של הוויסות והרגעה עצמית אני באמת יכולה להירגע מהלחץ של אני בבעיה, ואז יבואו עוד ועוד פתרונות, ואני אוכל גם לקבל אותם, כי אני לא אהיה בכזה לחץ. אני מוסיפה פה את החלק של האישור ותוקף של הסביבה, שתכף אני אדגיש אותו, ואז זה באמת השלבים הבאים זה מה היתרונות ומה החסרונות של כל פתרון, מה החלטתי בסופו של דבר, ושיהיה לי דרך צלחה. אז מה שאני אוהבת בשטיח הזה, ולכן אני מראה אותו, זה שיש פה גם את האלמנט הפיזי.
אוקיי? במודל הקודם אנחנו יכולים לשבת, לכתוב אם אנחנו רוצות, אז יש גם, זה בכתיבה, גם לזה יש גם חלק פיזי וגם של המוח, אבל פה ממש ילדים יכולים לקפוץ משלב לשלב, והגוף ממש בתנועה, בתוך התהליך הזה של פתרון הבעיה, ללמוד איך לפתור את הבעיה. מכאן. זהו, אנחנו מתקרבות לשלב הדוגמאות. אז אולי רגע לפני, אני אשאל אם יש מישהי שרוצה להגיד משהו או לשאול משהו, רגע לפני שלב הדוגמאות. לא. אוקיי. נתחיל בתמונה הימנית. לקחתי תמונה אקראית של ילד בחנות ממתקים, שהמקרה הוא ילד שגנב ממתקים, מחנות ממתקים. וככה ההורים מאוד מודאגים ולא יודעים, ומה יהיה, והוא גונב, והוא יהיה גנב, ומה יהיה איתו וכולי. ואני ככה אומרת, החזרה היא אל המקום של הבירור, של הסיטואציה. וסביר להניח שנבין שזה לא רק הממתק שחסר, אלא אנחנו נוכל באמת להבין את הצורך בשליטה, את הרצון אולי לעשות אפילו משהו שהוא אסור. כל מיני היבטים שיש בהם מעבר אתה גנבת? אז מה יהיה הפתרון של זה? אתה לא תקבל ממתקים חודש. אתה לא תבוא איתי לקניות חודשיים. אתה תחזיר עכשיו לבעל סופר, אנחנו נלך וניקח מהדמי כיס שלך, נכון? זה מודל לפתרון בעיות, יש פה בעיה, ילד גנב, בוא נשים לך פלפל בפה, כן, אני יודעת, כי אכלת משהו מתוק, אז נשים לך פלפל בפה. זה מעבר לילד גנב, מה יהיה הפתרון? הנה, יש לנו המון פתרונות, רק תבחר איזה פתרון, נכון? לכאורה, הנה, אמרתי מודל במקום 5, אתה בוחר. לא, זה לא רק המודל לפתרון בעיות, אנחנו מתחילים מלהבין את הסיטואציה, את הסיטואציה הכוללת, מה הוא מרגיש, מה הוא רוצה, מה הוא חושב, ואחר כך כשניתן באמת הכרה לרגשות האלו, לרצון להחליט לבד, או לתחושה הזאת של מה שאני לא מבקש, תמיד אומרים לי לא. או בסיטואציות מסוימות מתברר שהילד הזה, הוא קיבל 20 שקלים לקנות בדמי חנוכה, והוא רצה לקנות ממתקים, וההורים אמרו לו לא, ממתקים לא, זה לא בריא, אתה יכול לחסוך, אתה יכול לקנות משחק, אוקיי? אבל ממתקים אנחנו לא מרשים לך. עכשיו, הוא מרגיש שזה הכסף שלו, ולמה לא מרשים לו? אז הוא עושה מה שהוא רוצה, הוא רוצה ממתקים, ולא מרשים לו, אז הוא גם לוקח שליטה, משיג את מה שהוא רוצה, ומראה כמה קשה לו המקום הזה שלא נותנים לו בעצם במשהו שהיה שייך לו. עכשיו, אם אני עובדת גם עם ההורים, ואני עובדת גם עם ההורים, אז אני יכולה לעבור על המודל הזה בדיוק באותו אופן. אני יושבת גם עם ההורים, גם אם אני לא צריכה כבר את הדף, אלא זה כבר בראש שלי, ואני מתחילה לברר איתם. מה קרה שהוא קיבל 20 שקלים, ואתם לא הסכמתם שהוא יקנה בזה, בעצם מה שהוא רוצה, זה 20 שקלים שלו. אז בדרך כלל ההורים אומרים, נכון? ממתקים זה לא בריא, רצינו שהוא ילמד, לא לבזבז את הכל על ממתקים, זה נעלם, זה לא נשאר. אז אני אומרת, אוקיי, אני יכולה להבין אתכם. דבר ראשון, גם אישור ותוקף לחוויה שלהם. הם גם רוצים לחנך, לחינוך פיננסי, גם רוצים לשמור על הבריאות. אני באמת מאוד מאוד יכולה להבין את זה. יחד עם זה,
כן? אנחנו אומרים, יש פה את הילד וזה ה-20 שקלים שלו, אז אם כך, אני מבינה מה אתם דואגים לו מאוד, לבריאות שלו וכולי, ואתם דואגים שהוא ילמד לשמור על הכסף, ועדיין, מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו עדיין בבעיה. הוא אומר שהוא מאוד רוצה את השליטה, הוא אומר שהוא מאוד רוצה ממתקים, מאוד אוהב ממתקים, הוא אומר שהוא רוצה להחליט על דברים שהוא מקבל. בואו עכשיו נחשוב ביחד על פתרונות. וכאן, ואני אומרת שוב, התהליך עצמו הוא חשוב, זה לא רק מה אפשר לעשות. אתם רוצים לחנך אותו, ואתם רוצים לחנך אותו שהוא לא יגנוב, ואתם רוצים לחנך אותו גם שהוא לא יאכל הרבה ממתקים, ושגם לא יבזבז את כל הכסף שלו, אז בואו נחשוב מה אפשר לעשות. ובגדול נגיע לזה שאפשר לדבר איתו על זה, וגם להבין מה הוא מרגיש, ולתת לו אישור למה שהוא מרגיש, ויחד איתו לחשוב על כל מיני פתרונות, וזה בסוף קורה. שמתי פה את התמונה הזאת, שיכול להיות שהיא רצה היום לפי דעתי ברשתות החברתיות, ומה התמונה הזאת היא מגן של חינוך מיוחד, מאוד כואב ועצוב, שהגננות כתבו להורים שלום, הם ממש הצמידו פתק. אני כשהייתי ילדה, אני כן זוכרת את זה, שהיו פתקי ממו כאלו, ריבועים קטנים, ועם סיכה, לרוב אפילו לא סיכות ביטחון, סיכות שיש להם רק ראש בצד אחד, היו מחברים לבגד את הפתק, וככה ההורים, הייתי באה הביתה, וההורים היו רואים, להורים שלום, בבקשה לשלוח מחר לגן, חסה, ליל הסדר, לפעילות ליל הסדר בגן. העניין הוא שמאז שאני הייתי בגן, שעברו למעלה מ-40 ומשהו שנים, אז מתקרב ל-50, כן? אז יש לנו כבר דרכי תקשורת אחרות, והיום הוואטסאפ הוא מאוד נגיש וזמין, ואם לא וואטסאפ, אז באמת יש דרכי תקשורת כמו טלפון, כמו מחברת קשר, כמו וכו' וכו', שזה אפרופו מודל לפתרון בעיות, אבל הגננות לקחו דף מדפסת, ותלו לילד חיברו לו, הצמידו לו את הפתק הזה, נא לדאוג לו לדברים שהם לצרכים שלו, חיתולים, מגבונים, בתודה, הצוות החינוכי, הצוות. עכשיו, יש פה, בדרך כלל יש לנו את שני בבעיה, יש פה אפילו איזשהו סוג של דילמה, קונפליקט אולי יותר, בין ההורים מצד אחד, והגננות מצד שני, אוקיי? ההורים העלו את זה לרשתות, מה פתאום הפכו את הילד ללוח מודעות, עם כזאת הודעה גדולה. והגננות מהצד השני, אם אני רגע, כי אני גם בצד של מערכת החינוך, מהרבה מאוד שנים של עבודה במערכת החינוך, יש לי הרבה אמפתיה, גם לצוותים החינוכיים, וגם אל ההורים. אני חושבת שכמו תמיד, שני הצדדים צודקים, אוקיי? אבל אם אנחנו באמת הולכים למודל לפתרון בעיות, אז אנחנו רואים שהצוות הייתה לו איזושהי בעיה, ויכול להיות שאחת מהבעיות זה גם שלמשפחה אין וואטסאפ, אולי אין אס.אם.אס וכולי, ואני מניחה שאחת מהבעיות שלהם גם הייתה שהילד מגיע לגן בלי חיתולים ובלי מגבונים, ובאמת, והוא צריך את זה, והם במצוקה, אוקיי? וזה הפתרון שהם מצאו. ההורים מצד שני, יש להם את המצוקות שלהם, שבגללם אין להם לא וואטסאפ, לא אס.אם.אס ולא שלחו חיתולים ומגבונים, ועדיין איך אנחנו פותרים את הבעיות האלו בצורה שהיא תהיה פחות פוגעת ובאמת יותר מיטיבה. אז ככה זה מה שנקרא מהיום, חם מהתנור, ועוד ככה שתי אנקדוטות קטנות, גם כשהכנתי את המצגת הזאת, אז אמרתי לכם שהתבססתי על איזשהו מאמר, הסתכלתי ככה בחלקים התיאורטיים של אבני ראשה, שזה באמת המכון הישראלי למנהיגות בית ספרית, ואני אביא פה שתי דוגמאות קטנות, אני חושבת שהן ממש קטנות ועדינות, לראות באמת את ההבדל בין השפה החינוכית לשפה הטיפולית, למה שאנחנו בעצם עושות בחדר הטיפולים, ובעיניי הוא, מה שנקרא, הוא המלח והפלפל, הוא התבלין
של התבשיל הזה, והוא הופך, הוא עושה הבדל, לטעמי, עושה את ההבדל. אוקיי, אז בטקסט הזה של אבני ראשה היה כתוב, בעיות מתעוררות כאשר מתעורר קושי ליצור פתרונות אלטרנטיביים. הקושי הוא הן בחשיבה והן במעשה, והמנהל אינו יודע מהי התגובה היעילה למצב מסוים. אוקיי, בסך הכל, זאת אומרת, הטקסט היה טקסט כתוב, קוהרנטי ונכון מבחינה תחבירית, והכל גם יש בו לוגיקה והכל נכון. העניין הוא שאני מסתכלת על זה אחרת. כשאני קוראת את הטקסט של אבני ראשה, אני רואה פה שהם אומרים, בעיות מתעוררות, כשיש קושי ליצור פתרונות אלטרנטיביים, גם אין מספיק רעיונות, וגם לא יודעים איך לבצע כל מיני רעיונות, אוקיי? או שיש כל מיני רעיונות ולא יודעים אם הם טובים או לא טובים. ואני, במידה מסוימת אפילו הופכת את הפירמידה, ואני אומרת, בעיות מתעוררות, כי זה החיים שלנו. כי יש בעיות. הבסיס שממנו אני יוצאת, זה שבחיים יש בעיות. וזה נורמלי, וזה בסדר, או בסדר, לא בסדר, לא שיפוטי, אבל כאילו זה חלק מהחיים, שיהיה בעיה כזאת או בעיה אחרת, שהבן שלי לא ירצה להסתפר, למרות שיש כללים מאוד ברורים לצבא, שהמורה הזאת עדיין לא תמצא את הדרך ללב של התלמיד שלה, שאני ארצה שתהיה לי חנייה נוחה וקרובה לתופרת שלי. הבעיות קיימות. העניין הוא שהאם יש לנו באמת את היכולת לקבל את הפתרון, תלוי לטעמי בהכרה של הסביבה בקושי הקיים. ואם יש, זה לא תלוי האם יש לי מספיק רעיונות, האם אני יצירתית לחשוב על פתרונות או לא. האם באמת יש לי קשיים בתפקודים ניהוליים, ואני לא מבוסתת, ובגלל זה אני לא אמצא את הפתרון לבעיה. נכון, זה יקשה עליי יותר, אם אני נורא נסערת, זה יקשה עליי יותר, עוד יותר, למצוא את הפתרון לבעיה. אבל אני אומרת, ככה אני רואה את הדברים, שבבסיס של זה, זה ההכרה בקושי או בכאב. כי אם יש לנו הכרה, אם נתחיל בי עם הסיפור של הסמלה, אם הייתי כועסת על עצמי, ואומרת, באמת, מיקי, באמא שלך, כאילו, רק הסמלה הזאת, או לא יכולת לחנות יותר, כמה אפשר, כל הזמן, או לא כל הזמן, לא משנה, לא חבל על הכסף, לא חבל. אם הייתי כועסת על עצמי, הכדור שלג רק היה מתגלגל גרוע יותר, והמשך היום היה נהיה גרוע יותר, וכנראה הייתי עוד שוברת בדרך משהו, מעצבים על עצמי, ואולי עושה תאונה, סתם, חס וחלילה, כן? ככה מרוב כעס על עצמי. אבל אם אני יכולה להכיר ולתת לגיטימציה לזה שלא התחשק לי ללכת הרבה באותו יום, כי אני עושה מספיק דברים אחרים, ולא התחשק לי גם לי, אני לא עושה מספיק דברים אחרים, פשוט לא התחשק לי. לא כי אני עצלנית, כי מותר לי. ורציתי רק את הסמלה הזאת. כן, רציתי להרגיש נוח בסמלה הזאת, ומותר לי. אוקיי? אני הולכת ממני, אבל זה בסוף, לשם אנחנו מכוונים, שיהיה לנו בתוכנו את האישור והתוקף לדברים שאנחנו עושים, גם אם הם מכוערים, או לא נעימים, גם אם אני קנאית, ואני לא מפרגנת לחברות, שאני לא מעודדת את זה, אבל אני אומרת, מותר לך גם לפעמים, מותר לך גם, אם כרגע את היית קנאית לחברה, הייתה לך כנראה סיבה, אוקיי? אז ברגע שאנחנו נותנים את ההכרה, אז אני אוכל להרגיע את עצמי, ויחזרו התפקודים הניהוליים, ואז אני אמצא את הפתרון. שילמתי 250 שקל, בסדר. איך אומרים שלא יהיו צרות גדולות יותר, אוקיי? כשאני אוכל, ועכשיו אני הולכת ממני אל האחרים, כשאני אוכל להגיד לבן שלי, ועכשיו אני אלכלך קצת על הבעל שלי, שאומר לו, תגיד לי, אתה אמיתי, אפשר לחשוב, לך תסתפר, כי הוא מקסים, קוראים לו נועם, והוא האדם הכי נעים בעולם, באמת.
אבל ברגע הזה, הוא היה מאוד לא אמפתי. די כבר אתה לא נורמלי, מה אתה עושה? כל הסיפור הזה בשביל... כן, זה מה שנכון לו עכשיו, ואם אני אומרת, סבבה, זה אתה הולך, סוחב את הדברים, נהיה בלחץ, אולי יתפסו אותך, אתה תישא בתוצאות של זה, אני מכבדת את זה. אני מבינה שזה כנראה יותר קריטי לך, המראה שלך, מכל דבר אחר. אז הוא לומד להרגיע את עצמו, ואולי בחודש הבא, אם אני אזכור ואם אתם תזכרו, אולי אני אספר לכם מה קרה הלאה, איזה פתרונות נוספים איתי מצא. וגם אותה מורה, אם אני אוכל לא רק להגיד, לחפש לה עוד פתרון ועוד פתרון ועוד, ואולי תעשי תוכנית התנהגותית כזאת, ואולי תעשי לו תוכנית פרסים, ותוכנית עידודים, ואולי תענישי אותו, ואולי וכולי, אלא אני אוכל קודם כל להכיר בקושי הזה, של לעבוד עם התלמידים האלו, זה מה זה קשה, ושנים, וזה שוחק, ועד שכבר מצליחים איתם, הם בדרך כלל מסיימים כיתה י"ב, ומישהו אחר זוכה לקטוף את הפירות הנהדרים של כל התהליך שהיא עשתה, ושהיא באמת מסורה מכל הלב, וזה מתסכל אותה, שהיא לא מצליחה. למה? היא עושה הכל הכי טוב שהיא יכולה, והכי גם היא יודעת במקצועיות, ולמה היא לא מצליחה, זה מתסכל אותה. ובהחלט יכול להיות שזה לא קשור אליה, אלא כנראה, לא יכול להיות, או בטוח, זה קשור לתלמיד הזה, לקשיים האובייקטיביים שלו, להיסטוריה, לסיפור חיים שלו, לבית שממנו בא, למה שהוא רגיל וכו'. וזה באמת נורא קשה להשקיע את כל הנשמה בתלמיד כזה. אם אני אתן לזה את האישור ואת התוקף, אני אכיר בקושי הזה, אז היא כבר תמצא את הפתרון בעצמה. כי היא באמת יודעת, היא אשת מקצוע, וגם כשלא, אוקיי? גם באים אלינו, גם אנשי מקצוע בתחילת דרכם, אם אנחנו מלוות מורות בצוותים חינוכיים, גם הורים שזקוקים לליווי ותמיכה. ועדיין, המקום הזה שאנחנו ניתן עוד פעם את הרעיון, עוד רעיון ועוד פתרון ועוד, יש דברים נפלאים, כל מיני... יש לי משהו שאני, באמת, אחרי תהליך, אני שולחת להורים משהו מתוק, מי שתרצה שתכתוב לי בפרטי ואני אשלח לה, ילדה גם מהאינסטגרם, כמובן, היום אני שיווקתי את האינסטגרם נהדר, אני יכולה כבר, אני שכן, לסגור את המצגת ולראות אתכם, אז זה מין סדר יום, סדר בוקר כזה, להתארגנות, שיש מנורות, שאפשר להדליק את כולן, והילד מכבה, כל מטלה שהוא ביצע. נורא חמוד, שהוא פתרון מתוק, מתוק, מתוק. רק שהפתרון הזה, אם הוא עומד בפני עצמו, אני רגע סוגרת ממה שהתחלנו. אם אני מתחילה, אם באה אליי משפחה, אומרת, הילד, עד שהוא קם בבוקר, והוא לא יוצא מהמיטה, ועד שהוא מצחצח שיניים, והוא לא שותה, והוא כן אוכל, ואנחנו תמיד מאחרים, ואני כועסת, ואני צועק, וזה וזה, ואני אגיד להם, יש לי פתרון. תעשו את הסדר יום בתמונות, ותדליקו את המנורות, והוא יכבה אותם. זה לא יעבוד. זה לא עוד פתרון ועוד פתרון. זה המודל לפתרון בעיות, לטעמי, הוא לעשות את כל השלבים. להבין, קודם כל, גם איתם, גם איתו, איך לא בבית הספר. גם באיזה שעה הוא הולך לישון. יכול להיות שנגלה שהוא הולך לישון בשעה סבירה. אבל איך לא בבית הספר? הוא אוהב ללכת, הוא לא אוהב. הוא אוהב ללכת, אוקיי. אז יכול להיות שטוב לו עם החברים, הוא אוהב ללכת בגלל החברים, וכשהוא עם החברים טוב לו, אבל יכול להיות שהוא לא אוהב את השיעור הראשון על הבוקר. אחר כך, סבבה לו בבית ספר, אוקיי? יכול להיות שזה דברים אחרים, שזה באמת במתח בין הילד להורים. זה לא, אין לו בעיה בלימודים, ואין לו בעיה עם חברים, אבל הוא מנסה להגיד להם משהו, על איך הם מעירים אותו. קר לו, חם לו, לפעמים זה גם עניין פיזי. עכשיו בחורף, לפעמים אנחנו מבינים שיש ילדים שנורא קשה להם עם הקור, ואולי אם נדליק את המזגן והחדר יהיה חמים, אז זה יעזור להם. לפעמים זה לא זה. לפעמים נבין שההורים שקמים מאוד מאוחר, אז הם נורא נורא בלחץ, והילדים לא יכולים בתוך הלחץ הזה. אז זה אומר שאולי ההורים צריכים לחשוב מה הם עושים אחרת, לא רק שהילד, שנדבר עם הילד וניתן לו תמונות של סדר יום, ושהוא מדליק ומכבה את זה שזה רעיון, אני עפה עליו.
אוקיי? אז קודם אנחנו מבררים ומבינים מה הילד מרגיש, מבינים מה ההורים, כמה זה קשה להם, ואחר כך אנחנו יכולים לחשוב על פתרונות. יחד עם זה, לא רוצים לאחר לבית ספר, אז בוא נחשוב על פתרונות. שלב 5 של המודל לפתרון בעיות, אתה תבחר את הפתרון, אתה הילד תבחר את הפתרון שנראה לך הכי טוב, ובוא ננסה אותו. ננסה. יצליח, הרווחנו, לא יצליח, נחזור עוד פעם. נחפש עוד פעם את הפתרונות. נדבר עוד פעם, למה זה לא הצליח, מה קרה, מה הרגשת, מה חשבת, מה רצית, וחוזר חלילה. אנחנו מרוויחות בזה את המיומנויות האלו של הוויסות העצמי, כי אנחנו נותנות מילים לחוויה, וזה לא סתם לחץ, מתח, בלגן וצרחות, אז נרגעים ורואים שיש כל מיני פתרונות, אם זה לא יצליח, יבוא הבא. ואנחנו חוזרות שוב אל המקום של הוויסות, שבונה עוד חוסן, עוד ככה יכולת, הרגעה עצמית, שמביאה לחוסן, ומביאה באמת לתפקוד יותר טוב. אז תודה רבה שהייתן איתי הערב. אני יכולה לספר משהו? זה היום... כן, אני אסגור את ההקלטה.